טוב, אז נטלי הגיעה, ואני רוצה שתכירו אותה. תגידי שלום לצפות בערוץ. תראו איזה מתוקה ומהממת היא. והיא אוהבת טיפור. ואת גם מאפרת, נכון? מאפרת ועוד מה? במסרקת קלות. אוקיי. ועכשיו אני רוצה ככה לשוחח עם נטלי, לפני שאני מתחילה את העבודה, תוך כדי גם, ולשתף אתכם בערוץ הוולוגים קצת על השיחה בינינו, ובערוץ המקצועי כמובן, להראות לכם גם את העבודה ומה אני עושה לנטלי. ואתם לא מאמינות, נטלי רוצה שפיץ, נטלי רוצה ציפורניים ארוכות, ונטלי אוהבת נצצים, וכל מה שאני אוהבת, וכל מה שבונה ציפורניים אוהבת. איזה פספוס לא לקבל אותה. ואתם כבר תשמעו מה היא עברה בדרך עד שהיא הגיעה אליי. אז אנחנו כבר מתחילות. We can't change that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine. אז ככה, זה של התלמידה, זה היה בשמאל. אז ככה, נטלי, קודם כל אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד חשובה. את התקשרת לפה בערך לפני 3 שבועות. ואת, הטלפון לא יכולתי לענות כמובן, והשיחה עברה לענת. ואחרי ששאלת אותה אם אני עושה ציפורניים ושאת רוצה לקבוע תור, מה השאלה השנייה ששאלת אותה? שאלתי אם את מקבלת טרנסיות. אוקיי, מה, מי, אם את יכולה רק להרים את הקול? שאלתי אם את מקבלת טרנסיות. אוקיי, למה שאלת שאלה כזאת? כי אנחנו נמצאים במדינה מאוד פנאטית ושמרנית, ולא כל אחת מקבלת. קיבלתי דחיות וקיבלתי כאלה, וקיבלתי כל מיני קטעים שאני לא אגיד ומה. והיום אני באה במקום של אני רוצה להרגיש בנוח, אז מראש אני שואלת, ואם היא לא מקבלת, זה בעיה שלה. זה הכל, כאילו היא מפסידה, לא אני. אוקיי, אני תפסיקי רגע. קיבלת תגובות לא נעימות, את אומרת. תגובות... את יודעת מה, גם עזבי תגובות, היא תבוא ותגיד שהיא לא מקבלת, גם בלי תגובות, זה כבר מעליב, כאילו... מה ההבדל ביני לבין מישהי אחרת? אני יכולה ללמד אישה להיות אישה. זה מה שלא הבנתי. זה מה שלא הבנתי. מה הסיבה? אני לא מבינה. אני לא יודעת. אנשים מפחדים, אנשים לא מקבלים בורות. בואי נשמע רגע, נטלי. מה את עושה בחיים? לומדת עיצוב אופנה. כן. חיה באושר ואושר. יש לך בן זוג? יש לי בן זוג. יש לי הורים ומשפחה שאני מאחלת באמת לכל אחד. וכן, אני באתי ממשפחה דתית. מסועתית, יש לי אחות חרדית אפילו. וואה. אומנם אני לא בקשר איתה, בגלל, אבל אבא שלי, ההורים שלי זה האנשים הכי קרובים אליי. הכי קרובים, וזה הכי לא מובן מאליו. למרות שאני כן בדעה שאת יודעת, ההורים צריכים לקבל את הילדים, לא משנה מה. כן, לגמרי. אבל זה תהליך. כן. אבל אני רוצה כן להגיד לאנשים האמת שכל המשפחה עוברת תהליך. כן. כולם עוברים. הם נכנסים לארון ויוצאים ממנו. בדיוק. אבל אני רוצה להגיד שזה לא דבר מאוד זה, כאילו... קודם כל זה תהליך, שום דבר בהתחלה לא קל, כמו לידה, כמו כל דבר בחיים. ואין מה לפחד. אין מה, כאילו, הכל בסדר. נכון, בהתחלה זה אולי קשה לתפיסה, אבל זה תהליך כמו כל תהליך. נכון. כמו הריון, כמו צבא, כמו כל דבר. ומתי בעצם התהליך הזה התחיל? לפני זה 5 שנים עוד מעט. ממש אחרי הצבא. כן, עשיתי צבא. איזה מדהים. מה, כאילו את צריכה להוכיח כל דבר. אני לא מוכיחה, את יודעת מה אני עושה? לא, אני פשוט רוצה להראות. עשיתי צבא, כאילו את צריכה להוכיח. אני לא מוכיחה, אני רוצה להראות לאנשים שאני בן אדם. ולא חיצונית רואים טרנסית או סליחה לביטוי. שומעים או רואים טרנסית. אני אגיד את זה אפילו במילה יותר גסה, שאנשים האמינו קוקסינלית. ואומרים ככה, בזנות, וזה, אבל זה לא נכון, אני חיה חיים נורמטיביים. כן, את התחלת להגיד לי בטלפון, תקשיבי, אני לא עובדת בתל ברוך, יש לי בית, יש לי בן זוג, יש לי עבודה. אז אני בחרתי לחיות באושר עם עצמי, וכל אלה שלא מקבלים את עצמם,
למה? למה לשלול אותי? למה? ואת מקבלת את זה הרבה, נטלי? את האמת שלא. לא הרבה. אבל תמיד יש את ה... כן. תמיד יש את ה... את הגורם ה... שיהיה בצד ויחכה. זה לא משנה מה, יש משפט. גם אם תהיה בן אדם טוב ורגיל, תמיד ידברו עלייך ולחלכו עלייך. נכון. לגמרי, לגמרי. מאוד זה. לגמרי, אבל מקרה כאלו, באמת, הם לוקחים את זה באמת לצד יותר קיצוני, אבל להגיע למצב, להגיד לך שהיא לא מקבלת אותך, זה אישית, אני נעלבתי. את יודעת מה? אני. זה אחת בונה ציפורניים, אבל רוב הבונות, הן אומרות לא. אבל כאילו, עדיין, זה מעליב. זה מעליב. כאילו עצם זה שזה כמו שעכשיו אני אלך לחנות בגדים, אני אשאל, אתם מחפשים עובדים? ואני יודעת שהוא מחפש עובד או עובדת, והוא יגיד לי לא. הוא יגיד לי כן, ואז כשאני אגיד לו אני טרנסית, הוא יגיד לי לא, לא, לא. יו. קרה לי את זה גם. כאילו, אבל אתה ראית אותי, קיבלת אותי. אז מה, אז מה שינה לך? שמעתי שאני טרנסית, שתתנהג אליי. שאני, שיהיה יותר כבוד? למה? למה לא להיות אהבת אדם ואהבת חינם ולקבל את כולם? כן. כאילו, אתה לא תתנהג לחיים, כאילו, איך אומרים את המשפט הזה? אתה תרצה שיתנהגו אליך בהתאם למה שאתה מתנהג, לא יודעת, אני לא יודעת את ה... נכון. לא יצא לי המשפט הנכון. חבילי עצמי. סתם, מותר לי קצת להיות חצופה, בדרך כלל אני לא כזאת, אבל את מעניינת ומסקרנת, וסתם אני רוצה להיות... חכי עוד לא גמר. לא, זה האורך. אני רוצה לשאול אותך כאילו על התהליך. את סיימת את התהליך? קודם כל סיימתי את התהליך. אני עשיתי שינוי מין מלא, כולל ניתוח תחתון. וואו. יו. ו... קו. פעם, אני לא זוכרת מי? זה תהליך? זה כואב רק השבוע הראשון. זה, עוד פעם, זה אינדיבידואלי, כל אחת, אבל... נכון. אני יכולה להגיד לך שהמון בארץ עשו ניתוחים, ו... זה רק בסוף, רק עם הפצירות אני מחדדת, המכונה לא יכולה לעשות את זה. כאילו את מוסיפה שפיץ כזה גם? לא מוסיפה, החידוד שלי בפצירות מביא את זה לציפורן ממש באופן. בקיצור, התהליך כואב עצמו בוודאי, אבל כשאת רוצה משהו, את לא חושבת על הכאב, זה הכל במוח. את אני מישהו היה איתך? כן, ההורים. יו! יואו! כן, ההורים. וכן, כאילו... אם עושים שינוי, עושים עד הסוף, זה הדעה שלי. איזה דעת? אני ארגנטינאית מלאה. נולדת בישראל? לא. בואנוס איירס. וכמה זמן כאילו בארץ מילדות? מגיל 9. אוקיי. אז את מבינה את השפה? כן, בוודאי. את רואה ויבה? הייתי חולה על ביבה, הייתי חולה על הצפה. וואי, וואי, אני הולכת להביזים יותר ארוך. לא, פעם הבאה אני לא נוגעת לך באורך. ואז באופן אוטומטי זה יהיה ארוך. כי את יודעת, כל שלושה ימים יש צמיחה של הציפורן. עד שתגיעי למילוי זה כבר זהו, אני לא נוגעת. פעם הייתי עושה שקל שפיצים, ואמרתי דרית, אני רוצה שפיץ. זה הכי יפה לי. מאוד, מאוד. אני מודעת לעצמי, כי הידיים שלי קטנות, אם אני אעשה מרובה, אז יהיה פרחי וגס מדי לידיים שלי. עכשיו, לא רק זה, השפיץ מאוד מעריך לך. כן. תסתכלי. להעריך, לא להעריך, זה לא... לא, הוא נותן אשליה יותר ארוכה, מאשר חתוך מרובה. אני אוהבת. בקיצור, איפה היינו? בתהליך. אנחנו מייפור, ברור, נשים זה ככה, את לא יודעת? אני יכולה להכנס מדבר לדבר. ברור, ככה זה. התהליך מתחיל בזה שקודם כל, א' כל, לא, אני חייבת להסביר, את לא קמה בבוקר ובוחרת, אני רוצה להיות אישה, וזה כי לפעמים אי אפשר לחזור אחורה. נכון. אי אפשר. אז את לא בין יום ללילה אומרת, טוב, זה ככה וככה. בסופו של דבר זה, שאת יודעת שאת את מודעת לעצמך, שאת מרגישה שונה, שזה, את מתחילה טיפול הורמונלי, את מתחילה אצל רופאת משפחה, לא יש פחדת. היום... אה? לא פחדת? לא. כי לא עושה תופעות לוואי, אבל... לא פחדת? לא. ראיתי שאת רוצה, שאת רואה אש בעיניים. וואו. שום דבר לא מפחיד אותך. מתי הייתה הפעם הראשונה? לא. שהרגשת? שמשהו לא בסדר, זה לא את. אז זהו. אז ממש לקראת סוף הצבא,
בין האמצע לסוף של הצבא, הרגשתי ש... לא, אני ידעתי תמיד שאני כזה. זה עם השנים שאת נכנסת לקהילה, ואת באמת רואה גם אינטרנשיונל וחוקרת לעומק ורואה, אז את באמת מבינה את העולם, אבל היה לי התלבטות אחרי הצבא, ואז אמרתי, לא, אני אנסה אחרת. להוכיח לעצמי ולהורים שלי ולסובבים שיכול להיות שטעיתי ויכול להיות שזה נכון לי. ובאמת, זה, בסופו של דבר התפוצצתי. התפוצצתי. וברגע שאני מתפוצצת, זהו. זהו, אין דרך חזרה. אין. ובאותו רגע דרך הטלפון רציתי לחבק אותך ולהגיד לה תסתמי, אני לא צריכה שתשכנעי ואני לא צריכה שתגידי, כן, כן, זה לא מעניין אותי בכלל. אבל יש הכל מהכל אצל הטרנסיות, לא כולם נורמטיביות. אבל מסכימה איתי שיש גם אצל הנורמטיביות, הכל מהכל. אני חושבת שאנחנו, כמו שאמרת מקודם, אנחנו צריכות להיות אהבת אדם ואהבת חינם, וזה לא משנה מה, כל עוד לא מכירים את הבן אדם, לא צריך לשפוט אותו ולא צריך לבקר אותו. ולא לפגוע ולבייש אותו. הבעיה בארץ ישראל, שלכולם, במקום להסתכל על עצמם, סליחה, זה לא עורף. במקום להסתכל על עצמם, כל היום הם מבקרות אחרים, מבקרים אחרים, רבק, תסתכלו על החיים שלכם. ולא לשפוט ולא להגיד כלום, כי אני... תסתכלו על המבנה של נטלי, תסתכלו. תראו איזה עדינות יש בציפורן שלה. שלה עם הבנייה. תראו איזה עדינות יש לה. זה לא בגלל העיצוב, כי לא גמרנו את העיצוב, אבל תסתכלו את הכף יד שלה. כן, נטלי. זהו, שאני אומרת, כאילו, בסופו של דבר, כאילו, די. אני הרפאתי, כאילו, אני משוחררת, אני אומרת? כן, אין לי בעיה. אחרת אני אומרת, תרפי, תרפי. רגיל. זהו, העולם מאוד מורכב, אבל אנשים תהיו אנשים טובים. תהיו טובים אחד לשני. טובי לב. כמה זה עושה טוב על הלב לעזור אחד לשני. אז בנות, אני עושה לנטלי את השכבה הראשונה של הטבילה. אני כבר עושה לה שכבה נוספת. ותוך כדי זה, בואי ככה נחזור פחות או יותר על מה שאנחנו עושות. ציפון אחת, אני עושה לך אותה משהו מדהים. כל השאר, את רוצה מראה כזה נקי, מבריק? לא, צבע ג'ל. צבע, צבע אוקיי, ג'ל, ונתחיל בציפון אחת עם נצנצים, אני אוהבת. אוקיי, יש לי דברים מהממים. עכשיו, אני חושבת שפעם ראשונה... בא לי כבר עוד משונה? די, בטוחה. למה, מה בעלה? כתום, אפשרי. לא, כתום זה כזה... איזה כתום? שמעתי כתום. אדום. אדום, כן, אני גם אוהבת. תקשיבי, תקשיבי. אבל אני לא יודעת זה, כי באתי סגורה... אדום פרארי. אצלי אי אפשר להיות סגורות. בורדו כזה? אפשר בורדו ואפשר אדום פרארי, אדום דם. בסדר, נראה. לא בעלי. זה בנייה ראשונה. אין כמו אדום, אין בעולם. ברור. אני אוהבת אדום. ברור. ובגלל זה אני רוצה פעם ראשונה לעשות לך משהו ש... וואו, איזה ציפורניים יפות. בטח שאת זורמת, אפשר לא לזרום איתי? בטח שאת זורמת. תמיד כולם באות, עושות לענת. אוף, אני באתי כבר, רציתי לעשות ככה, וזהו, שינתה לי עכשיו. תמיד, כולן ככה. לא, אני דווקא, אני אראה לך את הגוונים שבאתי איתם באייפד, וזה גם בורדויים, ואדומים, וורוד עתיק, וורוד שוק, אז זה יותר טבעי. ולתת טאצ'י עם איזה ציפורן. חכי, זה רק הפעם הראשונה, שזה יהיה ממש שפיצי יותר ארוך. וואי. אני חושבת שאני אתעלף כל פעם שתבואי. אני אוהבת מאוד. אמא, נרדם לי הרגל. איך אני שונאת את זה? אני אוהבת מאוד כי... לנו, כבונת ציפורניים, יש לנו על מה לעבוד. בטח, יש לי כאילו בת קנבס. יש לי מה לעבוד, את מבינה? כאילו, לעשות לק רגיל ביום יום זה... לא, אני כמעט לא תמיד עושה רק לק רגיל, יש לי הרבה לקוחות עם דברים, אבל לא לכולן יש את הציפורניים הארוכות שאני יכולה לשחק מאוד. אני מאוד אוהבת. ומרבית הלקוחות היום רוצות ציפורניים. למרות שאני מפחדת שתמיד נשבר לי, אבל בגלל שזו התחלה, והציפורן שלי תגדל עם הזמן, נכון. אז הבנייה תעלם. בטח. טוב, עשינו כזה הפסקה קטנה.
ענתי מכינה לנו קפה, ונטלי מתלבטת איזה צבע. סיכמנו על אדום, נכון? כן, אדום. אדום. ועשיתי לה אקווריום עם נצנצים בגליטרים, בכתום, אבל אני אראה לכם בסוף. ואני כבר לא יודעת איפה אני מדברת, בערוץ הוולוגים או בערוץ המקצועי, כי אני אמרה לכם ככה מאחורי הקלעים גם את השיחות שלי עם נטלי. נטלי בדיוק מספרת לי שזהו בנות. נטלי מרוצה? נטלי, לא. כן, נטלי. למה אני אומרת? לא, אני מתבלבלת עם עדי. עדי שינתה את השם, זה היה טטיאנה. ואני כל הזמן קוראת לה טטיאנה, והיא אומרת לי, עדי, עדי, עדי. ועכשיו את, ואני כל הזמן מתבלבלת בשמות. וואי, איזה ריח חזק של זה. כי זה טבעי. את רואה, אין כמו אדום בפעם הראשונה. כי אין מה לעשות, אדום ופרנץ' לבן זה שני דברים שלא יצאו בחיים מהאופנה. תראו בנות, תראו איזה יופי, תראו את מראה כף היד, תראו, הן לא מאוד ארוכות, הן מעט רחבות, הן לא ממש צרות, כי הן מתאימות לה. אם הייתי יותר מצרה אותן כשהן כאלו קטנות, זה לא היה יפה. אני מצטערת להגיד לך, אני פשוט קצת סטלה מהריח שלו. שמתי לה שמן, שמן לציפורניים. וואי, איזה חזק הוא. כן. זהו. טוב, בואי אנחנו נצטלם. תודה. תודה רבה גם לך, נטלי, על האימון שנתת בי. בטח. ועל זה שבאת אליי. ומה זה נהניתי. ומה זה אני כיף להוציא. ואתם מקסימות. זה כיף לי להוציא סרטון כזה, באמת, שבחיים, בחיים, אף אחת לא תתקל במה שאת נתקלת בו. זה פשוט מה שנקרא כמו בבית ספר, זה בריונות. כן. ברמה כזאת. נכון. ויש כאלה שהם לא פלפליות כמוני. ואת סיפרת לי גם, כמובן, בוא נגיד את זה לצופות, מאחורי המצלמה בטלפון, על איך דיברו אלייך, ומה את שמעת ברקע, שאת שאלת אם אפשר לבוא לעשות כולה ציפורניים. אפשר לחשוב מה ביקשת לעשות. אז זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא.